בוא נוציא אותו. וואו. לא, בוא נוציא אותו. איפה את? דוס, איפה? דוס. הוא מניח את זה פה? חבט לי. יש לך רחבה כאן? רחבה? לא, יש לך רחבה? איזה רחבה? רחבה שאני יכול... לא, הוא יכול להראות לכם. להראות לנו מה? זה צפה, נכון? כן, כן. כמה שפחות להציק לו. נסתכל איזה יופי, נקבה. איך אנחנו יודעים שזה נקבה? זה בהיריון? לא, עכשיו זה לא העונה. תסתכל על הגוף שלה, הוא הולך ונהיה צר, עד הסוף. אין כאן מדרגה. איפה שהפתח שלה, אין לה מדרגה. את מצלמת הדף? כן, למה לא? אין לה מדרגה. ברגע שהייתה מדרגה, תרחיק לי את החתולים. ברגע שהייתה מדרגה, אז היינו רואים את כאילו מדרגה כזאת, זה מראה שזה זכר. כי לזכר יש שני אברי מין. נכון. אני מנסה עכשיו לכוון אותה, שהיא תיכנס לבד. אני רוצה שהיא תיכנס למחילה כאן. רגע, אל תקישי עכשיו. תקיש את זה. אפשר להוציא לה את השיניים? לא, אני רוצה שהיא תיכנס לכאן. שהיא תגלה את הפתח. טיק, וברגע שהיא נכנסה, אז אני יכול לתפוס את זה. לתפוס את זה ולמחקיר אותה. היא לא יכולה לקרוא את היא יכולה להקיש דרך